מביט לפי כפרה. מה אני נראה לך, ילד? מה אני נראה לך? אני לא משחק משחקים. מה אני נראה לך, אגד? מה אני נראה לך? אין לי חברים. מה אני נראה לך, טנגו? מה אני נראה לך? אני לא צריך אף אחד. לא מאשן את הנייס גאי, ואני לא כזה נחמד. מה אני נראה לך, צלם? זוז, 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 צא לי מהפריים. מה אני נראה לך, טנדר? תופס עליי טרם? מה אני נראה לך, טקסי? אף אחד לא עוצר אותי. אני יותר כמו פפס, לא כדאי לערבב אותי. מה אני נראה לך, גוף? אל תסבן אותי. מה אני נראה לך, סחי? אני מאשן עד שאין אותי. מה זה נראה לך, בררה? אח שלו קלוט את הריח. מה אני נראה לך, שרה? אני לא שר שיר שמח. כל אחד רוצה להיות משהו, כל אחד רוצה להיות מישהו. הם מנסים לשים אותי בתוך קופסה. מה אני נראה לך, טישו? מה אני נראה לך, שעון? אני סופר עד שלוש. מה אני נראה לך, שום? אז למה אתה אוכל לי את הראש? מה ששמעת, מה ששמעת, מה ששמעת, מה ששמעת, אני אמרתי, מה אני אמרתי, מה ששמעת, מה ששמעת, מה ששמעת, מה ששמעת, מה ששמעת, מה ששמעת, אני אמרתי, מה אני אמרתי, מה ששמעת. מה אני נראה לך, מכונת צילום? יאנו זירוקס. למה אתה מעתיק? מה אני נראה לך, מאבטח? מה אני נראה לך? שאתה פותח עליי תיק. מה אני נראה לך, שיננית? מה אני נראה לך? שאתה פותח עליי פה. מה אני נראה לך, יהודה לוי? אני הרבה הרבה יותר יפה. נכון. מה זה נראה לך, פה שוק? פה זה לא שוק. על כל דבר יש לי קבלות. לי זה מרגיש כמו שופרסל, כי וואלה מסביבי כולם פה עגלות. מה זה נראה לך, קיבוץ? מה ששלך שלך, מה ששלי שלי. מה אני נראה לך, בן של אמא שלך? אז אל תקרא לי אח שלי. תגיד לי, מה אני נראה לך, דג זהב? אני לא שותק, לא בשום מצב. אני לא מקושר, מן, אני לא מוכר, מן. מה אני נראה לך, רני רב? מה אני נראה לך, שירות לקוחות שאת כל הזמן מתלוננת? אני לא יודעת. מה אני נראה לך, פסטה של אוסם שאותי את מסננת? תרימי את הטלפון. מה אני נראה לך, כומר? כומר? אני לא הולך להתנזל. לא, לא. מה אני נראה לך, בומרנג? בום. אם אני הולך, אני לא חוזר. אני הולך. מה אני נראה לך, אווירון? אווירון. כי אני אף על עצמי. אני אף. היחיד שמבין אותי זה ההוא שם בראי. פילפי. מה ששמעת, מה ששמעת, מה ששמעת, מה ששמעת, אני אמרתי, מה אני אמרתי, מה ששמעת, מה ששמעת, מה ששמעת, מה ששמעת, מה ששמעת, מה ששמעת, אני אמרתי, מה אני אמרתי. נשאיר את זה למקצוענים. מה אני נראה לך? מה אני נראה לך? מה אני נראה לך? מה ששמעת?